ריקו, ריקו חמוד, אני לראות אותו. ריקו, אמא, בא לי לראות כן, אותו. כן, מה חמוד, כן, אמא. כן, מה חמוד, כן, מה, ריקו, מה חמוד, בא כן, לי לראות את ריקו. כן, כן, מה, ריקו, מה, חמוד ריקו, חמוד. כן, בא לי לראות אותו. כן, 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 חמוד, ריקו, ריקו, ריקו חמוד, חמוד ריקו, כן, אמא, בא לי לראות אותו. מה, אמא. מה חמוד, אמא. רגע לידו, מה,